כמה שנים לא רקעתי הורה? הרבה הרבה שנים. הרגליים אינן צעירות כפי שהיו בשנים ההן. קצב הלב מואץ עד לכדי מחנק וניסיון מחודש לרקוד. תעודת הלידה שלי צהובה מרוב שנים, וזו קבועה, אינה מתחדשת, אינה משתנה, ואף על פי כן רישומה ניכר, ניכר מאוד. והרי כאין אתמול נסחפתי בקצבה המטורף של ההורה, שעות רבות, ערבים ולילות, כשכותלי חדר האוכל הישן בחדרה, הבנויים לבני חימר לא שרוף, רעדו ורטטו מכל ענות השירה וטיפוף הרגליים על רצפת הבטון. מעגל בתוך מעגל כשרשרת רתוחה, אין לה ראשית ואין לה אחרית. נפלה חוליה באפיסת כוחות, וכבר השרשרת רתוחה מחדש. החולצות הלבנות ספוגות זהה, נזרקות מעבר למעגל. הגופיות מבליטות את גוון הנחושת של הגופות השזופים מקרני השמש הלוהטות בפרדסים, בבניינים ועל הפיגומים. הטוריה נגנה ככינור דוד, תערוב את הבטון בעתים ובטוריות, העמסת בלוקים, לבנים על גבות שזופים ומעל למשטחים חלולים. עייפות, לאות ורצון אז להשתתח ולו לרגעים ספורים בצל העצים או הקירות המתרוממים בבניינים. והעייפות פגה בבת ראש עם המלמול הראשון של קצב ההורה. 2, 4, 10 והמעגל נסגר והולך, נסגר ונפתח לחוליות וחוזר חלילה. אין אחרית ללחמים המושרים על ידי הרוקדים עצמם, וקצב הולך וגובר סב המעגל. אי מי שלף נטפחת אדומה או ססגונית ובנפנוף סחף את הרוקדים. אי פנטזיה. ואין מילים למנגינה, זו פורצת מגרונות צעירים צרודים כמעה, והרגליים נעות בקצב מסחרר מדבק. הטיפוף על גבי פח בנזין ריק מדגיש את הלחן ללא מילים. שעה ועוד שעה, מי ימנה את מספר השעות של ריקוד ההורה? מניין הכוחות לסוף במעגל הרוקדים? והרי העייפות חדרה לכל תאי הגוף המיוגע. מה דוחף את הרוקדים להתעלות מעבר לעייפות? והקצב גובר והולך, לעתים נדמה לך כי עוד רגע קט והמעגל יתפורר מאפיסת כוחות. ולא היא, ולא היא, ולא היא. Thank you.